שלום חברים, היום אנחנו בסרטון חדש של הקרות. היום אני משחק עם חבר שלי ועם חבר של חבר שלי, איתי ויובלן. רגע, חבר שלי. כן, הוא כאן חבר שלי. אין לי מושג. יאללה, תזמינו אותי. יש פה איש מפחיד. אני בינתיים עושה שירים. אני בינתיים שר שירים כדי להעביר את הזמן. אימא'לה, יש פה איש מפחיד. הוא מחרבן בפרצוף. איש מפחיד. אין לי פארטי. אני מחכה לאיתי שיזמין אותי. פארטי, ג'ון פארטי. בוא נחכה שמישהו יתחיל אותי. ג'ינגל בל, ג'ינגל בל, all the way. What the fun is to ride on one of open sleigh. Hey, jingle bells, all the way. What the fun is to ride on one of open sleigh. Hey, jingle bells. כן, חבר שלי לא יודע לדבר אנגלית. רק אני יודע. עולם, let's go, yeah, let's go. שקוראים לו רון. דרך אגב, השם האמיתי שלי זה רון. רגע, וואו! סנואובולס! סנואובולס! אני לא רוצה חייזרים! יש פה יותר מדי חייזרים ברודי. עופו חייזרים ברודי. פתאום הפל! למה מקודם הייתי איש שלג ועכשיו אני בכלל הדמות שלי? אני יושב. אבל מקודם הייתי הדמות שלך ואז השתגעתי. למה? אתה לא תהיה הדמות שלי, אני איש שלג יפה. לא הגעתי! לא! אף אחד ממנו לא ייגע. כי אף אחד לא הגיע. אוקיי, אז עכשיו נתחיל משחק. אוף, אני רע. אם הייתי יכול להעיף את החייזרים האלה, היה הרבה יותר כיף. זרקתי עליהם כדורי שלג. כן, ועכשיו... יאללה, כולם תעשו פליי הוגן. עכשיו אנחנו קצת שיחקנו במשחקים של מבוגרים. לא, אנחנו לא. אבל הם לפעמים עוצרים את הסרטונים. טוב, אז שיחקנו משחקים של מבוגרים. כן, חבר שלי לא ידע מה לדבר, הוא קצת שיחק. הוא קצת שיחק כזה משחקים של מבוגרים שאתם לא אמורים לשחק. לפני הסרטון. כמו כזה. הוא כנראה התבלבל שזרקנו עכשיו. כמו כזה ששמש ורמיקום, דברים של סבתות. זה לא כיף הדברים האלה. הוא סבא, הוא רגיל. כמו בריד. לא, אני לא כמו סבא. בריד וששמש ורמיקום, דברים כאלה. כן, בחר לנו את הדינוזאורים. אוי וייזה, העולם שנוא עליי. אוקיי, בחר. אף פעם לא אני מתחיל אחרון. הוא תמיד בגמר או בחצי גמר ואני תמיד מפסיד. וואו, אני אחרון. הנה איתי. אני עקפתי חייזר אחד. אני אשכרה ראשון. אני אשכרה אחרון. וואו, אני עקפתי את שני החייזרים. איזה חייזרים. יש חייזרים ורודים שהולכים אבק שאני שונה אותם. אני הולך מסטיק. אתם יודעים שאני הולך מסטיק? גם אני הלכתי קודם מסטיק, אבל עכשיו אני הולך פלוטים. אני לא יכול ללכת. מה, עדיין לא, פלוטים כתומים אתה הולך, נכון? כן. ואני הגעתי ראשון! לא, אני אגיע אחרון, שאני לא אגיע בכלל. החבר הגיע ראשון. ובטח החבר יגיע שני. ואני אגיע האחרון. כי אני גרוע בסטמבל. לא, סטמבל.
סטופד, לא סתם בן, זה סטופד. לא. והחבר הגיע! תראו איפה חכי! לא! זה קרוב! וואי! צופים עכשיו בחבר שלי. חבר וחבר. אם זה יעבוד עם האינטרנט. שהוא בן 49. הוא יתבלבל, הוא בן 29. כן, הוא בן 29. החבוב הזה בן 39. ואני... הוא אח ואני שלי. בן 30. הוא אח שלי ואני גדול ממנו 10 שנים. אח שלי פה שהוא בן... יש לי אח שהוא בן 18, הוא לא מצלם איתנו את הסרטון. יש לי אח שהוא בן 18, הוא לא מצלם איתנו את הסרטון שנמצא פה. אבל הוא לא. אם זה סרטון מוזר, תביאו לייק. אם זה סרטון הכי מוזר בעולם, תשימו סאב. ואם אתם חושבים שהסרטון הזה הוא חרא, תשימו אימוג'י קאקי בתגובות ותכתבו בוז. אני חושב... יאללה, אני על חבר שלי. איפה חבר שלי? לא. יאללה, אני עם חבר שלי. אני רואה את חבר שלי. איתי, תפסיק ליפול. הוא נפל. אני חושב שכן. אנחנו מתחילים מההתחלה. כן! יאללה חברים, עושים עוד משחק אחד. כי אנחנו צריכים. הפיתאי. Ready, I'm ready. Let's go. מכה, רון. כן, זה השם של הערוץ שלנו. מקרון, תירשמו לערוץ. כן. וגם תרשמו לערוץ של חבר שלי. זה חבר של חבר שלי. ושל אח של חבר שלי. ואם אתם חושבים שאנחנו נמות ישר בראשון, תכתבו אתם הערוץ הכי טוב בעולם בתגובות, זה מאוד ישמח אותנו. ואני גם אשלח את זה לחברים שלי אחרי לא! תסתכל! גם אני! אח שלי והגזר של המשחק של... אם אתם חושבים שאח שלו הוא הלוזר של הסרטון, תשימו לייק! אם אתם חושבים שחבר שלי, שהוא בעצם אח של חבר שלי, שלום. הלוזר של הסרטון, אז תשימו סאב! הפיתאי, בואו. מה אתה עושה? די! אח שלי דיבר איתי עכשיו. אח שלי לא רוצה שם. אני מזמין אותך איתי. אני מזמין את הפיתאי והוא לא עונה. אוקיי. מעצבן אותנו, וזה אומר שזהו להיום, וביי ביי. נכון, כי נתראה בסרטון הבא.